מאחדים את האתרוג עם שאר המינים, אנחנו גורמים שהמלכות תתברר מהספירות חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. אז אם המלכות מתברכת, אז יש לה מה להשפיע לעולם, ואז היא נקראת כנסת ישראל. אחר שברכנו על האתרוגים, קיימנו את המצווה בחג הסוכות, הגדנו את האתרוג עם שאר המינים, אז הרי המלכות מבורכת. עכשיו בחג ט"ו בשבט, אנחנו בחג הסוכות ברכנו שהחיינו על קיום המצווה. עכשיו על אכילת הפרי אנחנו מברכים שהחיינו בנפרד. אבל מה? מספרים שפעם היה איזה ראש ישיבה שהכין שיעור לישיבה שלו, ונתקל באיזו קושייה מאוד מאוד קשה, והיה לו קשה לתרץ אותה. ישב כמעט עד הבוקר, עמל עד שבסופו של דבר הבין את הפשט בגמרא, הבין את הסוגיה, שמח, היה מאושר. הוא בא לבית הכנסת, ראה שני בחורים לומדים את אותו דף גמרא, ואחד שואל את השני את השאלה הזו, והשני ענה לו ברגע. אני ראש ישיבה, כבר 30 שנה ראש ישיבה, הייתי צריך כל הלילה לעמול קשה בשביל למצוא את הפשט, והבחורים האלה בני 15, 16, כל כך מהר יודעים את הפשט, אולי אני לא ראוי להיות ראש ישיבה. אז הוא בא לרב שלו, אז הרב שלו אמר, אחר שאתה עמלת והורדת את הפשט מהשמיים, אז כבר כל אחד יכול להשיג אותו. כן, גם כן. מקפידים לברך שהחיינו על אתרוג שלא בירכו עליו. אם כן, מה הועילו חכמים בתקנתם? הרי בעצם הרבות היא שהאתרוג מאוחד עם שאר המינים, אז הוא מתברך, ואז המלכות שיש לה את השפע היא משפיעה עליה, היא נקראת כנסת ישראל, שהיא משפיעה לעם ישראל את השפע. זה אותו הדבר, כמו שסיפרנו מראש ישיבה הזה, אחר שכבר בירכנו על האתרוג, אז כל האתרוגים כבר מבורכים, אפשר לברך שהחיינו, אפילו על אתרוג אחר, יש לו גם כן את הברכה בזכות הברכות של חג הסוכות. יעזור השם שמלכות תהיה מושלמת, תהיה בשלמות, שהיא תהיה באמת פרי עץ הדר, כוונתי למלכות, לכנסת ישראל, לעם ישראל, שיהיו פרי עץ הדר, שכל מעשינו יהיו נחת רוח להשם יברך, ונזכה בעזרת השם לתקן כל מה שצריך לתקן, ונזכה לגמר התיקון.